היי לכולם! היי יוס! מה קורה? אז היום אנחנו כאן בפורמולת... פורמולה. פורמולת שידור, אנחנו משדרות לכם. אנחנו הולכות לעשות את הרגעת. מה? טניה. אוי, אהבתי. אז היום אנחנו בעצם הולכות לעשות את האתגר. איך זה נקרא? אתגר? אתגר כל your friends form. סתם, לא. פרנק! בקיצור... מתיחת הטלפון. מתיחת הטלפון. אנחנו הולכות לעבוד על אנשים בעצם. כל אחת רשמה רשימה עם מילים. נכון, אנחנו מתחלבים בטלפון, אני מתקשר לבן אדם ונציק לו. חייבים להגיד את המילים. חייב להגיד אותם, אבל לא סתם כסדר, פשוט בתוך כל השיחה, ולא להגיד שעובדים על הבן אדם. פשוט להכניס את כל המילים במשפט. וואי, יש לי רעיון, אני מתקשר לאורי שוורץ. יאללה. ליה מקבלת את הטלפון שלי, שניצל, פקק, קמיצה, אלפקה וחוד יחוד. נו! אף אחד לא עונה היום. ליה מתקשרת לרוי סופר. מי זה? חבר שלה. רוי. היי. היי, תגיד לך. היי. יש לך שניצל בבית? יש לי שניצל בבית? כן. לא הבנתי את השאלה. כאילו אני צריכה ממש לשים עליו פקק דחוף. את צריכה לשים פקק על השניצל. כן, אתה לא מבין. פקק של בקבוק על השניצל. כן, גם אתה לא מבין, בגלל הקמיצה ברגל שלי, אז כאילו... ביד, ליד. קמיצה ביד? אז כאילו קיבלתי מרקה בקמיצה, הבנת? אז אני צריכה את האלפקה שלך, כדי שהיא תעשה... מה, את האלפקה שלי? כן, עם השניצל והפקק. הבנתי, טוב, סבבה, אני מארגן לך. עם החוד יחוד. חוד יחוד? כן. אוקיי, בבקשה תוספות, עוד משהו שיצא לך במילים ואת צריכה להגיד את המשפטים. לא, מה, לא, מה? איזה, אני תראי מה הייתי לעשות, תראי. רוי, יש לך שניצל בבית? תקשיב, אני רוצה לבוא לך, אבל יש פקק, אתה לא מבין, אני לא יכולה. לא, אבל כל הקטע שאת עושה את זה לא... הקמיצה שלי לא פועלת, האלפקה נשכה לי את הקמיצה. חודי חוד מטורף. ביי! אוקיי. בר מניאלי שלך לדבר, אין קשר לבר מניאלי. יאללה. קשרי לבר מניאלי. המילים אוזן אמן מוח פלטה שיניים דונלדה כבזזצה. בר, שלחת לי הודעה? כן. מה קרה? סתם רוצים לדבר איתך, מה זה? איפה? לא, אני סתם, וואי, איך כואב לי הראש, מה זה, המוח שלי מתפוצץ. טוב. מה? סליחה, כן? אני צריכה לדבר איתך או לא? כן, רגע, אני מסדרת את הפלטה לשיניים שלי. חכי דקה. אוקיי, סבבה. כן, מה קורה? אני בבית שלי. כן, אני צופה בדונלדק בטלוויזיה. יופי, שומעת? כן, רגע. טוב, בסדר, דברי. מה? לא, אני פשוט מסתובב לי הראש ואני לא יודעת, וממש בא לי אוזן אמן, אבל אני יודעת שיש עוד הרבה זמן עד פורים, ואני מתגעגעת, עכשיו כולם באלווין, ופשוט בא לי לאכול אוזן אמן, ולא יכולה לאכול עכשיו אוזן אמן, מבינה את הבעיה? מה? אוזן אמן עם שוקולד? אני שונאת נגיד, כל הסופגניות עכשיו לא בא לי אוזן אמן, את מבינה? זה חלום הלוחים ביותר ששמעתי. אוקיי. תקשיבי, אנחנו באמצע סרטון ליוטיוב? כן, איפה אתם? מה קורה? כאילו, את לא הבנת למה אמרתי דונלדק ופזצת? היא יכולה להתמודד עם הרשימה שלי. למי את מתקשרת? הרשימה שלי... פשפשים, ג'סטין ביבר, עצית, על צירות ופטריות ברגל. מה את רצינית? אוקיי, יאללה. טרלי נס? לא. זה
משפחותך. די נוח. אינס גם תבין. עדן. יאללה, עדן מאירי! עדן. מה? מה קורה? מה נשמע? בסדר, איך אתה? נהדר, נהדר. עברו לך הפטריות ברגל? אמר? סתם. תגיד, העציץ שלכם בבית עדיין שם? אמר? העציץ. אמר? עציץ. איזה עציץ? אתה ראית את הופעה של ג'סטין ביבר? לא, מה את רוצה? יש הופעה של ג'סטין ביבר, עשו כתבה ש... לא, רגע, לא, אני בעציץ אבל. מה? העציץ. יש לך עציץ בבית שאהבתי, אתה לא זוכר? העציץ הזה. נו כן. נו. זה עציץ כזה שמונע עצירות, לעצירות. בסדר, זה ידוע, מה יהיה? אתה צריך לתת לי הקקי. כדי שלא יהיה פשפשים, אתה מבין? הקקי? כן. די, אני לא מצליחה. טוב, ניסיתי למתוח אותך. למתוח אותי במה? תגיד, אני יכול למתוח אותי? אני אמור... נתנו לי כינוי המותח. המותח? מה השאלה הבאה? לא הבנתי, מה? מה זה? זה מוקלט יעני? כן. אותה שאתה רוצה ביום שעבר, את לא מתבאסת, קשבת אליי בערב שישי, בערב, אין שנרד יום שישי. יאללה! בקיצור, המסקנה היחידה שהעסקתי מזה שעדן מותח. את שהוא מותח סליים. תקשיבו, אני מה זה רבע. תודה. כמו שהוא מותח סליים, ומה שיש לנו להגיד לכם שאנחנו הולכות להופיע בשמיני ובתשיעי לדצמבר בפסטי סליים של זה. אז כדאי לכם מאוד לבוא לראות אותנו. מטורף. אנחנו הולכות להופיע עם שלוש שירים. למה. I'm gonna wow ya. ו... תגידו לי, אתם נורמליות? לא! טלי מקשרת לבויפרנד שלה, המילים שהיא... אם אני הייתי ככה לרוב! המילים שהיא צריכה זה בצ'כי, שלשול, ביבי נתניהו, אבוקדו וקינים. אוקיי. בייבי, מה קורה? מה קורה? נעים שלי. בסדר, מה איתך? כן? שואל אותך בשלשול. מה? שואל אותך. הלו. שואל אותך בשלשול, כמה אתה אוכל? רגע, אני אתן לך מה אתה רגע, בייבי. תקשיב, ראיתי עכשיו כתבה של ביבי נתניהו. ראיתי עכשיו כתבה של ביבי נתניהו והוא מדבר שיש עכשיו התפשטות ממש גדולה של קינים ואני מפחד שנדבקתי כי ממש מגרד לי הראש. לא, תקשיב, אני לא צריך... גם הבית צ'כי שלי, מה זה מס... לא, תקשיב, הבית צ'כי שלי, מה זה מסריח, אני צריכה לקנות דורדורנט חדש, נראה לי. תגיד, מה אכלת היום? צילמת לי? כן. איכס, מה זה, אבוקדו? לא. אתה יודע שיש מצב שבאבוקדו נמצאות גם קינים, ואתה יכול להידבק בזה. לא. זה פטריות ג'ון, וזה מאוד מאוד מותם, וכאן שום דבר. פטריות מביא לריח מאוד מסריח פה בצ'כי, שתהיה בעניין. כן, זה כמו הריח שלך מבצ'כי. קווין, מתחנו אותך. מתחנו אותך, חיים שלי. וואי, זה מתיחה, לא בזה. די! טוב, בייבי, אני אדבר איתך עוד. בייבי, וואי, איזה חופרים אתם. בייבי. אתם סתם קנאיות. לך! תודה רבה שצפיתם, אל תשכחו לעשות לייק ותגובה וכמובן להירשם לערוץ המלאך או המלאכית. תודה, מזל טוב! Don't forget! אמרתי. יש! כן! אוהבת אותך! לינק בקישור מזה ואת מידע הנחה לכרטיסים פסטיס לייב. ביי!